מוזיקה דורשת מיומנויות של הקשבה לאחר, לכלי האחר שמנגן לידי. וזה יכול ללמד משהו על האופן שבו בני אדם שונים יכולים לשתף פעולה. החזון של הקרן זה לאפשר לשיתופי פעולה בין מוזיקאים פלסטינים ויהודים, לא רק במיומנויות המוזיקליות, או רק בפיתוח כישרון שלהם, אלא שהמוזיקה יכולה להיות גם כלי לדיאלוג. גדלנו עם אבא שכל הזמן מנגן בכינור, הוא היה את כל הכאבים שלו, את כל השמחות שלו, את כל מה שהיה לו על הלב, הוא העביר דרך הכינור. היה מחובר למוזיקה בדם. אחרי מלחמת ששת הימים הוא קיבל מפוחית מנער ערבי שהוא פגש ברמאללה. בשבילו זה היה מחווה מאוד מאוד מרגשת, ומאז הוא בעצם עבר לנגן במפוחיות. הוא חלם על השיתופי פעולה ועל האחדות ועל שלום, אבל הוא לא רק חלם, הוא היה גם מאוד אקטיביסט, והוא עשה המון בחיים שלו בשביל זה. הוא היה חלק מהתנועה לשלום וביטחון שהיא קמה אחרי מלחמת ששת הימים. הוא היה ממקימי נווה שלום, ממש העמיד שם את הצריף הראשון. הוא ראה את החזון הזה שיש אפשרות לחיות טוב, ויש אפשרות לחיות בשיתופי פעולה. כי עוד נפשי דרור שואפת, לא מחרתיה לעגל פז, כי עוד אהמין באדם, גם ברוחו רוח עז. זהו, ואני חושבת שזה הדבר הכי מתאים שמצאנו לכתוב על הקבר שלו, כי הוא מצד אחד היה מאוכזב כל הזמן, שהשלום לא מגיע, ומאיך שמה שקורה בין בני אדם ומה שקורה פה במדינה. ומצד שני, הוא האמין ברוח של האדם. לכל תחנונה אני רץ אליך מטרדותיי, מצרות העין שלי, מעומק מחשכיו של מיצר נפשי. אהוב, שמע תחנוניי, קח אותי אליך בבקשה, אל תחזיר אותי לעצמי. תחילת הדרך הייתה במפגש עם המוזיקאי הנפלא סמיר מחול. סמיר הפך מיד שותף לחזון ולאמונה. ראינו בתלמידיו כישרונות מדהימים. ילדים ממש מסורים, רציניים, עם אהבת מוזיקה עמוקה. כרגע יש לנו פרויקט מאוד ספציפי, שזה נקרא פרויקט של מלגות ושהות אומן, של מוזיקאים פלסטינים ויהודים, שיקבלו בכל שנה 14 מלגות כאלה, לשהות אומן, רזידנסי של 6 ימים במקום שמארח את האירוע, יהיו בסדנאות ויצרו יצירה משותפת ביחד עם מוזיקאים בוגרים, גם יהודים ופלסטינים, ויצרו מופע, קונצרט שיוכלו להופיע איתו ברחבי הארץ ובעולם, ואנחנו מתכוונים ליצור כמה וכמה אנסמבלים כאלה. אנחנו מקווים בכל שנתיים ליצור אנסמבל מקצועי מאוד שכזה. יש מקום שבו אנחנו יכולים לשתף פעולה, לגעת ביחד באיזה כמיהה, באיזה געגוע, ואני מרגישה שמוזיקה יכולה לגעת אפילו בשבריר של רגעים, כן? להזכיר לנו שיש מקום כזה. בתוך התעלות הנפש, אולי שם יותר קל להתקרב, וגם לדבר על הכאבים, וגם לדבר על הקונפליקט, וגם להרגיש את הביחד, את השותפות לגורל הזה, לגורל של להיות בני אדם. ואני באמת מזמינה אתכם
להיות חלק מזה, באמונה, בתרומה כספית, בכל תמיכה תתקבל בברכה. ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. من الأعماق صرخت إليك يا ربي، من الأعماق